ועכשיו אני לוגמת מהתה שלי עם זרת זקורה, כמו בבריטניה, כי אני ליידי במהות שלי. תרזה מיי, ראש ממשלת בריטניה, אמרה שהיא תמנה שרה לענייני בדידות, שכן נבדקו ונמצאו 9 מיליון בריטים שסובלים מבדידות, קלמן. אני ממנה להם את אורן חזן לשר לענייני בדידות 5 דקות, הם גומרים עם כל הבדידות. באמת, נו. או מחבקים אותה. או מחבקים אותו. זה ממשלה, באמת, זה תפיסת המדינה כגננת שלקחו אותה לרמה מאוד חתרנית, לדעתי. הייתי גר בבריטניה, שרים עם חברים. אמנה שרה לענייני בדידות, דקה הייתי עוזב את זה, באמת, זאת מדינה נוראית. אם כי אני בישראל הייתי ממנה שר לענייני שידוכים. כלומר, צריך לדעת שיש לפעמים אינטרס... יש לפעמים אינטרס ציבורי בכל מיני תנודות של הציבור. אגב, אני חושב שהבדידות שלהם... בעניינת תנודות? אני חושב שהבדידות... הציבור צריך לזוז, ללכת לכל מיני ערכים. להתפקח. להתפקח, כן, בהחלט. אני מאמר... מחנות חינוך מחדש? לא, אני מאמר לכם שיש בבריטניה בעיה של רווקים, הרבה מאוד רווקים. אני מאמין מדובר על אנשים בני 150. יש שם אנשים זקנים שהילדים שלהם לא בקשר איתם. אני באמת באינסטינקט גם כן אמרתי, אפשר למנות גם שר לענייני נימוס מוגזם וכל מיני כאלה, אבל בסוף זה בני אדם מבוגרים, והבדידות יכולה להיות מאוד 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 עצובה וכואבת, ויכול להיות שיש מה לעשות. לנו למשל כאן יש פרויקטים, משרד לשוויון חברתי. כן, באמת. כן, אני יודעת שיש הנאה הדדית, למשל, שסטודנטים עוברים לגור עם קשיש. יש לי קוראת משפחה שיש לה באמת סטודנט שגר איתה, וזו שמחה גדולה לשתיהן. כן, לגמרי. כי זה מקל בדיור, ופה זה חברה. גם אני מוכן לקבל סטודנטים. יש מה לעשות עם זה. העניין הוא שנראה לי שזה גם עניין תרבותי. אני לא יודעת מה תהיה ההיענות. בבריטניה החמימה, האם זה יהיה כמו כך? אני בדקתי עם הסטודנטית, היא לא מוכנה. אני יודע, ברור. ארי, אנחנו הרי, בסופו של דבר, למרות המראה הזהוב שלך, אנחנו יהודים, המשפחה היא אלמנט מאוד מאוד חזק ביהדות. זה נראה שהגויים סובלים מזה שהם לא השכילו לקחת מאיתנו את ההרגלים המשפחתיים שלנו. אנחנו באמת הרבה יותר משפחתיים, תהילך, הרי ידוע שהקלישה, לא יודע אם זה ידוע, אבל הקלישה אומרת שאבא בארצות הברית, הילד גר רחוק ממנו, לא שולח לו כסף שיתבגר. אצלנו לפחות בעדה, מה התפקיד של ההורים? בעדה, אתה גיבור, אתה גיבור, אתה גיבור על הבריטים, אבל אל תשכח שאתה אשכנזי, זה לא באמת. אני אומרת שאתה גיבור כרגע על בריטים, אל תשכח שאתה אשכנזי, אז זה לא באמת כזה חם, אם... תשמעי, אם בא לי זה כלום, אני כשהייתי בארצות הברית לפני כמה זמן, דיברתי עם סטודנטים באוניברסיטה ליד שיקגו, ושאלתי אותם על קשרי המשפחה, כי זה נורא עניין אותי, והם אמרו לי, זה היה משהו, המשפט הכי מסכם של זה, מישהי אמרה, אצלנו אנחנו נחשבים משפחה חמה, אם פוגשים את ההורים גם בחג ההודיה וגם בחג המולד. נורא, גויים, זה נורא. וזה באמת... נורא, נורא, נורא.